זהו יואל. ליואל יש לוקימיה מיאלואידית כרונית, או בקיצור CML. פעם זו הייתה מחלה מסוכנת וקטלנית. אך כיום, תודות לטיפול תרופתי רציף, אפשר לחיות עם CML בשלום. כיום, תוחלת החיים של חולה CML דומה לזו של האוכלוסייה הבריאה. לטיפול התרופתי תגובה מולקולרית בכמה רמות. תגובה אופטימלית תביא לירידה עמוקה ברמת המחלה. תגובה מולקולרית עמוקה תביא לירידה מתחת לסף שבשפת הרופאים נגדיר כ-PCR נמוך מ-0.01%. אם הרמה הזו נשמרת בין שנתיים לשלוש או יותר, קיימת אפשרות להפסקת טיפול, ולהיות במצב של הפוגה ללא טיפול, או בקיצור TFR, הפסקת טיפול תרופתי. ככל שהחולה טופל שנים רבות יותר, והתגובה המולקולרית העמוקה נמשכה יותר, כך סיכויי הפסקת הטיפול גבוהים יותר. הפסקת הטיפול התרופתי תהיה החלטה משותפת של המטפל והמטופל. במהלך הפסקת הטיפול קיים צורך להתחייב למעקב רפואי רציף וסדיר. במהלך החצי שנה הראשונה להפסקת הטיפול, תבוצע בדיקת דם למעקב מולקולרי פעם בחודש, ובהמשך לעתים רחוקות יותר ולפי קווים מנחים. ל-50% מהחולים יהיה צורך לחדש את הטיפול ב-TKI. אצל רובם חידוש הטיפול קורה ב6-9 החודשים הראשונים אחרי הפסקת הטיפול. הסיכון בהפסקת הטיפול נמוך מאוד, היות וכמעט כל החולים ישיגו תגובה עמוקה עם חידוש הטיפול. עם הפסקת הטיפול, ייתכנו תופעות גמילה בשבועות הראשונים, שכוללות בעיקר כאב עצמות ושרירים. הפוגה ללא טיפול שנמשכת לאורך זמן, תאושר תחת מעקב כל 3 חודשים. אנחנו מאחלים ליואל הפוגה נעימה ושקטה. כיוון שאיבוד התגובה יכול לקרות באופן נדיר גם אחרי מספר שנים, חובה לנטר ולבצע בדיקות PCR כל 3 חודשים. יש לזכור ש-TFR אינו ריפוי.